ברוכים הבאים לבורסה גרף, התוכנה המתקדמת ביותר לקבלת ההחלטות המכוונת בדיוק לצרכיו של המשקיע הפרטי. כתוכנה לקבלת ההחלטות, היא רבויה בפיצ'רים שיכולים לעזור לך ולקדם אותך לקראת ההחלטה הנכונה, ולא רק פיצ'רים טכניים, כמעט כל מה שתרצה. בואו נתחיל עם הדבר הבסיסי ביותר, פתיחת גרף. באייקון הימני העליון, לחיצה אחת, אנחנו מקבלים מסך שנותן לנו את כל המניות, הסחורות, האופציות, המדדים, תעודות הסל, ולמעשה כמעט כל הנכסים הקיימים. אם נלחץ על מניות ישראל ותל אביב 25, נבחר מניה, למשל דיסקונט, דאבל קליק, והגרף נפתח. בסרגל הכלים התחתון אנחנו יכולים לשלוט על מאפייני הגרף, לעבור מגרף חודשי ליומי, לגרף שבועי, לעבור מנרות לעמודות ולגרף שערי סגירה וחוזר חלילה, לעשות מחיקה כללית וכן הלאה. קליק ימני שולט כמעט על כל הפונקציות הקיימות. אנחנו נוכל לראות שדרך החלון הזה אנחנו יכולים לעשות כמעט כל מה שנחפוץ, כולל להוסיף לרשימת מעקב, להוסיף לתיק השקעות, להדפיס את הגרף, לזהות תבניות יפניות, ממש הכל. פיצ'ר חדש שהוספנו נמצא כאן בחלק השמאלי העליון במסומן באות N. ניוז, נלחץ עליו ואנחנו נקבל את כל החדשות שפורסמו אודות החברה. ולא רק זאת, אנחנו גם נוכל לראות מה עושה המניה בזמן אמת. כאן, באות המסומנת R, חלונית מידע בזמן אמת, נלחץ עליה ונוכל לראות בדיוק מה קורה עכשיו, ממש זמן אמת. דבר נוסף הוא הסורק. אם אנחנו נלחץ על אייקון המשקפת המופיע בסרגל הכלים העליון, אנחנו נקבל את הסורק המעניין ביותר והמשוכלל ביותר והטוב ביותר שיש, ושכמותו לא תמצאו אפילו בתוכנות בחול. אנחנו יכולים לקבל פה מניות שמועמדות לקנייה ומניות שמועמדות למחירה בחסר בכל טווחי הזמן שנרצה, מיומי ועד חודשי. אנחנו יכולים לקבל מניות שסיפקו היום או השבוע איתות קנייה או איתות מחירה בחסר, מניות שנתנו איתות קנייה לפי נרות יפנים או איתות מחירה בחסר, מניות מדשדשות, מניות ששברו רמת התנגדות או רמת תמיכה, ולמעשה ממש הכל. אפשר לעשות סינון לפי מגמות. כאן בכלים הטכניים אנחנו יכולים ממש לבנות תוכנית מסחר, לחפש את סוג ההתנהגות שאנחנו רוצים. לסמן כאן את המניות לסריקה, לסנן את המגמה, איך אנחנו רוצים שהכלים הטכניים יראו, ולמעשה כל חיתוך שעולה על דעתנו, בעזרת הסורק הזה אנחנו יכולים להפעיל. שמירת תצורות. כדי שהשימוש בתוכנה יהיה נוח, הרי שאנחנו יכולים לשמור תצורות גרף. ניקח לדוגמה מצב שבו יש לנו את מניית בנק דיסקונט בגרף שבועי, ואנחנו רוצים שכל גרף שאנחנו פותחים ייפתח בדיוק באותו אופן. קליק ימני, יצירת תצורת גרף ראשית, נפתחת חלונית ואנחנו ניתן לה שם, נקרא לתצורה הזו שבועי 2. זה יהיה השם שלה. נלחץ על Enter והתצורה נשמרה. כאן בסרגל הכלים העליון אנחנו נוכל לראות שכתוב לנו תצורת גרף. אנחנו נלך, נפתח את החלון הזה ונסמן שבועי 2. מהנקודה הזו, כל גרף שנפתח, ייפתח בדיוק באותה צורה, נפתח את הדולר שקל, דאבל קליק על הדולר שקל, הוא נפתח בגרף שבועי בדיוק באותה צורה, בדיוק באותו מימד זמן. לא מעט פיצ'רים יש בתוכנת בורסה גרף. אפשר לבנות תיקי השקעות, אפשר לעשות מסחר בדמו, אפשר לבדוק את הסטטיסטיקה של תיק ההשקעות, וממש הכל. קחו לכם שעה אחת, או שעתיים, שבו על התוכנה, תלחצו על כל הכפתורים, ואם יש לכם עדיין שאלות, צרו איתנו קשר. תוכלו לראות את מספר הטלפון של מחלקת התמיכה שלנו במסך העזרה, ותוכלו לראות גם את מספר המנוי, ולכל שאלה שלכם אנחנו נמצאים פה בשבילכם.